שלום חבר'ה, מה שלומכם? מדריך חדש במאיה, פעם לרוב הצעירים שביניכם. החלטתי ללמד אתכם היום איך הופכים כל תמונה של לוגו ללוגו. למעשה ללוגו תלת מימד במאיה. לא סתם לוגו, לוגו בתלת מימד. עכשיו, זה אחלה דרך לעשות כסף, למי שלא יודע. הרבה אנשים זקוקים ללוגויים. דחיפות מיידית, משנים דברים, הם רוצים שדברים יראו קצת אחרת, ואם לכם יש טאץ' לתוכנות תלת מימד, או גם אם לא, יש לכם טאץ' לפוטושופ, זה תמיד נוח וטוב להשתמש בתוכנות כאלה כדי ליצור תלת מימד. אז מה שאתם רואים לכם, כמובן זה מוכר לכם, זה הסמל של אפל, זה הלוגו שלהם, ו... למעשה אני אלמד אתכם היום איך יוצרים את זה בקלות, אוקיי? אז דבר ראשון, אתם צריכים אדובי אילוסטרייטור. אם אין לכם את זה, תשיגו את זה. תוכנה, אתם יכולים לקבל אותה תמורת 30 יום ניסיון, 30 ימי ניסיון, ולהשתמש בה. מה שעשיתי, אני הורדתי מהאינטרנט מקודם תמונה, שחור לבן של הלוגו שלהם, אפל, אתם רואים את זה? פתח את זה שתוכלו לראות את זה בבירור. זה הלוגו שלהם. אגב, זה JPEG, זה יכול להיות PNG וזה יכול להיות גם PSD. זה לא כרגע משנה כל כך. מה שעושים זה ניגשים לאילוסטרייטור, אוקיי? כשפותחים קובץ באילוסטרייטור, הוא לא נראה ככה עם כל הקווים הכחולים האלה, כמו שאתם רואים פה. אנחנו נפתח את זה מחדש. בואו פשוט נסגור רגע את המסמך הזה. נעשה File Open, ונפתח את הלוגו. אז לוגו, לוגו, לוגו. לוגו אינק. זה נקרא לוגו אינק, לוגו אינק, לוגו אינק, לוגו אינק. אני לא מוצא את זה. באמת שאין לי מושג איפה זה. הייתי קרוב ללוגו, זה אמור להיות פה איפשהו. זה אפל. אוי, סורי. אוקיי, סורי, סורי, סורי. הנה זה. שים אופן, ולמעשה זה מה שאנחנו מקבלים. את הלוגו שלנו. אבל עם מסגרת אחת מרובעת מסביב ללוגו. ולמעשה, אנחנו צריכים... לעשות כזה דבר. אז לוחצים על הלוגו, קודם כל, כן? ומופיע פה תפריט קצת שונה ממה שהופיע מקודם. בהתחלה היה את זה, עכשיו שלוחצים על זה, מופיע זה. אתם הולכים פה לחץ הזה, ופה אתם בוחרים one color logo, אוקיי? לוחצים על זה, בוחרים את זה, ניגשים פה לאובג'קט, ניגשים פה ל-expand, אוקיי? ו... נפתח את הקופסה הזאת, אתם בוחרים אוקיי. אחרי הקופסה הזאת, מה שיקרה זה בעצם האילוסטרייטור תיקח את הלוגו והיא תחלק אותו לפי תבניות של הצורות שקיימות בו, אוקיי? אז כרגע זה מה שיש לנו, יש לנו את התפוח, העלה ואת ה-R הזאת בתוך העיגול בפנים. עכשיו, מפה מה שנשאר לעשות זה מאוד פשוט, זה לגשת לפייל, Save As, אוקיי? אתם נותנים לזה איזה שם שאתם רוצים, נקרא לזה... אפל, אוקיי? והסיומת צריכה להיות פורמט של AI, אוקיי? Adobe Illustrator. יש להם כמה סיומות, אתם צריכים את ה-AI. אחרי שעשיתם את זה, אתם בוחרים Save, ותיפתח לכם עוד קופסה. עכשיו זה מאוד חשוב. פה למעלה, ב-Version, אתם צריכים לבחור Illustrator 8, כי מאיה יודעת לקרוא רק את הסוג קבצים הזה. אז אנחנו בוחרים ב-Illustrator 8, ואוקיי. וזהו, סיימנו פה. עם אילוסטרייטור. אתם יכולים לסגור את אילוסטרייטור, תחכו כמה שניות עד שהיא תאבד את כל המידע בעצם. תספרו משהו כמו 5-6 שניות, היא תסיים לאבד את המידע הזה. אתם יכולים לעשות קוויט, זה מאוד תלוי במורכבות של הלוגו אגב. קוויט אילוסטרייטור, ויש לנו פה את הקובץ הזה. הנה הקובץ, אפל אילוסטרייטור, אוקיי? אתם ניגשים למאיה, ובואו נפתח פה סצנה חדשה. פייל ניו סין, דונט סייב. אתם ניגשים פה לפייל, אימפורט, אוקיי? באימפורט, בחלון שיפתח, אתם פה למטה, פייל אוף טייפס, בוחרים באדובי אילוסטרייטור. ולמעלה, פה בקופסה, אתם מחפשים את הקובץ הזה, זה אמור להיות apple.ai, אדובי אילוסטרייטור. אתם לוחצים אימפורט, אוקיי? ולמעשה זה מה שאתם תקבלו. אתם רואים את זה? זה מופיע פה למעלה. עכשיו, יש לנו איזה בעיה, הפיבוט של הדבר הזה קצת לא ממורכז, אז אני בוחר את כל החלקים. למעשה אני קודם כל אבחר את ה-R עם העיגולים, כי אני לא רוצה את זה פה.
אני פשוט בוחר את החלק הזה ככה ולוחץ delete על המקלדת, בוחר את שתי, את התפוח ואת העלה, ניגש פה ל-modify center pivot, אוקיי? קרוב לוודאי שזה אמור להופיע, כן, הנה החץ, ה-scale tool שלנו, move tool, אני מזיז את התפוח שהוא יישב איפשהו על הגריד, כי מאיה אוהבת שרוב הדברים נמצאים איפשהו על הגריד יותר, זה מקום בטוח כזה, אוקיי? מה שנשאר כאן לעשות זה מאוד פשוט, אתם לוקחים את התפוח או את העלה, מה שתבחרו ראשון, ניגשים ל-surfaces, פה ב-surfaces למעלה אתם בוחרים ב-bevel plus. עכשיו רצוי לפתוח את הקופסה הקטנה הזאתי, לדאוג שבאדיט אתם לחצתם על reset setting, אוקיי? ופשוט ללחוץ bevel. ברגע שלחצתם את זה, זה מה שיקרה עם התפוח. אתם תראו את התבנית הזאתי מסביב לקו קורב הזה. אם תלחצו 5, אתם תוכלו לראות למעשה שהצורה היא מלאה, אוקיי? ולמעשה, אנחנו צריכים לעשות את אותה פעולה גם עם העלה שלנו. אז אנחנו נבחר את העלה, surfaces, bevel plus, והנה, יש לנו את הלוגו. אתם יכולים לשלוף את זה, אתם יכולים למחוק את הקווים אם לא בא לכם עליהם, ונשארתם עם הלוגו, אוקיי? עכשיו, הלוגו הזה הוא בעיקרון, אני לא סגור על ה... כן, אוקיי. הלוגו הזה בסדר גם. זהו, חבר'ה, זה בגדול. ככה יוצרים לוגו תלת מימד, אתם יכולים באמת לשנות את כל מיני הגדרות, כמו השמנמנות של התפוח, הגודל, כן? כמובן שאתם חייבים לחזור לגרופ, לעשות את זה גרופ כדי שזה ירד, כל הצורות יהיו, שתי הצורות יהיו ביחד באותו גודל, כשאתם עושים משהו כזה. ואתם יכולים לעשות עם זה הרבה דברים, אם יש לכם קצת ידע בתלת מימד. מי שמעוניין, אני יצרתי איזשהו סרטון שמסביר איך לרנדר החוצה, לפחות תמונה אחת, נגיד מהזווית הזאתי, ככה שהלוגו יהיה עם רקע שקוף, ואז למעשה אתם יכולים לרנדר רק את ה... להוציא רק את התפוח לבד ולהעביר את זה לפוטושופ, לעבוד את זה עם זה בפוטושופ. אתם גם יכולים להפוך את זה לקובץ אובג'קט ולמעשה להשתמש בזה בפוטושופ. יש מלא דרכים לדברים האלה. אתם יכולים לתת לזה צבע כבר לפני והכל. בגדול אני החלטתי עכשיו תוך כדי שאני מדבר כן להראות לכם מה אפשר לעשות עם זה, כדי שיהיה לכם איזשהו בסיס יותר רגוע לגבי הנושא הזה. נגיד לקחנו את שתי אלה, כן? אתם יכולים לגשת פה לפייל, אקספורט, אוקיי? יש אקספורט, אקספורט סלקשן, אוקיי? עכשיו, על דיפולט, אתם קודם כל צריכים לגשת ל-Windows, Static Preferences, Plugin Manager, ופה לחפש משהו שנקרא OBJ Export, הנה זה. אוקיי? עכשיו, על דיפולט זה לא יהיה מסומן אצלכם. במקרה שלי זה מסומן כי כבר סימנתי את זה, עבדתי עם זה לפני זה, אז זה מסומן. תבחרו, תסמנו את שתי ה-IV'ים האלה, בשתי הקופסאות, ותלחצו Close. עכשיו אתם יכולים לגשת File, Export, Selection, תבחרו את שתי החלקים כמובן, או שלוש חלקים, תלוי כמה חלקים בנוי הלוגו שלכם. תבחרו פה שם לזה, אני אקרא לזה Apple, אוקיי? ואני אשמור את זה על הדסקטופ שלי. Users, דסקטופ, אוקיי? וקוראים לזה Apple. עכשיו, אתם צריכים לדאוג גם שאתם בחרתם למטה שם, אוקיי, רגע. פה איזה באג עם מאיה, אני לא יודע מה הסיפור שלה. אוקיי, צריכים לוודא שפה למטה בחרתם ב-OBJ Export, אוקיי? זה מאוד חשוב, מאוד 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 חשוב. אתם עושים Export Selection, זה יישמר על הדסקטופ שלי, ואני יכול לצאת עכשיו ולסגור את מאיה. Don't save. אוקיי? יכולים לגשת לפוטושופ, File, Open. אני מחפש כרגע את הקובץ. למעשה של האפל, OBJ, אוקיי? OBJ, Open,
ולמעשה התפוח יופיע לנו פה, אוקיי? כתלת מימד. אתם יכולים להשתמש באחד הכלי סיבוב האלה כדי לסובב את הלוגו ולעשות איתו מה שאתם רוצים, באיזושהי תנוחה שמתאים לכם. זהו. ככה הופכים את זה ל... מכניסים את, בעצם למעשה את האובייקט התלת מימדי לתוך פוטושופ, ואפשר לערוך ולשנות מה שרוצים, ולמעשה להפיק תמונה או אפילו איזשהו סרטון אנימציה קצר אם בא לכם. אתם יכולים לסובב את התפוח. בכל מקרה, תלוי ברמת היצירתיות שלכם למעשה, וזה פחות או יותר. זהו חבר'ה, אני מקווה שזה עזר לכם. היה לי קצת לחוץ לעשות משום מה את הדבר הזה. ואגב, היום בפוטושופ, ככה בכללי, הפוטושופ CS6 למעשה, וגם נראה לי CS5, לא, ב-CS6, אתם או באפטר אפקט CS6, אתם כבר יכולים לקחת קובץ שטוח כמו תמונה של התפוח הזה ולהפוך את זה לתלת מימד. גם היה כל מיני טכניקות לעשות את זה בגרסה CS5, וזה היה מאוד מוצלח, אבל הרעיון להמיר את זה לקובץ שייכנס למאיה, הייתה לו חשיבות אחרת מאשר פוטושופ. הרעיון היה שאתם תלמדו איך לעשות את זה למאיה, כי במאיה יש לכם באמת יותר חופש עבודה מבחינת צילום, מבחינת אפקטים ודברים כאלה שאתם יכולים לעשות עם התפוח, אוקיי? פה זה קצת פחות אפשרויות, כן? אבל בגדול זה מה שאתם יכולים לעשות עם זה, וזה הרבה. זהו חבר'ה, מקווה שזה היה מעניין, שיהיה לכם יום טוב, נפגש במדריך הבא, ביי.